אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק נוסף של בוחרים נדל"ן. אז היום אנחנו רוצים לדבר, אני ויונתן רוצים לדבר על כל מיני פרויקטים שיצא לנו לעשות ביחד בצפון קרוליינה, וכמה דברים שיצא לנו להתקל בהם בעבודה עם משקיעים זה שהם מפחדים. אז ממה הם מפחדים? הם מפחדים מהסיכון. אז מה שאנחנו רוצים לדבר עליו זה את חמשת הסיכונים שנובעים במקרה הזה מתקציב מוגבל. אז בוא נספר קצת יונתן על הנושא הזה של תקציב מוגבל ומה הסיכונים שם. כן, אז באמת נתקלנו לא מעט במקרים כאלה של אנשים שבאים ויש לי תקציב מוגבל, למשל 50-60 אלף דולר, ואז הם אומרים בוא נחלק את זה. יש לי הצעות של נכסים ב-20 אלף דולר, 30 אלף דולר, אז בוא נבין כאילו מה זה אומר בדרך כלל העסקאות האלה. אני לא אעשה הכללה להכל, אבל זה כן קולע ברוב המקרים. קודם כל, ברגע שאתם נכנסים לי נכסים זולים, זה גם תקף בישראל, פשוט המספרים הם שונים. אתה מדבר על אוכלוסייה חלשה יותר. מה זה אומר אוכלוסייה חלשה יותר? זה אומר שהרבה פעמים זה נושא של פשיעה, אזורי פשיעה גבוהים יותר, אוקיי? אין להם תשלומים, אין להם עבודה מסודרת. אתם יודעים גם את החוקים בארצות הברית, עשו על זה לא מעט כתבות, שהמדינה מסבסדת את האוכלוסייה החלשה, אז גם יותר טוב להם לפעמים לא לעבוד, כתוצאה מזה שהם לא עובדים. הם נכנסים לפשיעה, לסמים, לכל הדברים האלה. אז אתם מגיעים בעצם לאזורים שהם מאוד מאוד חלשים, ולא קל להתמודד עם האוכלוסייה הזאת. צריך להבין שהניהול של הנכס זה פקטור שיכול להפוך את העסקה למאוד טובה, או עסקה שהיא מאוד מאוד מוקפת ומאוד מזעזעת למשקיע, בטח התחלתי, ובטח שהוא במשקיע בתקציב מוגבל. זה דבר ראשון. דבר שני זה האזור. אוכלוסייה שהיא חלשה, אתם מדברים גם לאזור חלש יותר. אזור חלש יותר זה אומר שהרבה פעמים כל הרשויות לא מגיעות, לא משביחות את האזור מבחינת תשתיות, מבחינת הרבה הרבה דברים, אם זה חשמל, אם זה ביוב, אם זה הנכסים עצמם, לא שומרים על הנכסים, אין להם את הכסף לזה. אז אתם בעצם נכנסים לעוד סוג שבעצם האזור עצמו הוא יותר בעייתי. אני לא מדבר כרגע שבאזורים חלשים גם אם עכשיו צריך להוציא דייר, שדיברנו מקודם על אוכלוסייה, אשר יפריסה להוציא את הדייר. זה טוב ויפה שבית משפט אומר לו, לך תוציא את הדייר. הוא יפחד, כי בארצות הברית, בניגוד לישראל, כל אחד יש לו נשק. אז הוא יכול להוציא את הנשק, בוא נראה אותך, תוציא אותי מהבית. אוקיי? וזה מגיע לכם. אוקיי? אז זה הדבר השני, שזה נושא של איזה אזור אתה כבר נכנס. תקציב מוגבל, דיברנו אוכלוסייה על אזור. דבר השלישי זה נושא של רגישות בתנודות של ההשקעה. כשאתה נמצא בהשקעה מאוד מאוד נמוכה, אתה לא מקבל נכס, הוא די פרפקט, כאילו די, אוקיי, יש לי השקעה די שקטה, לפחות בשנה שנתיים הראשונות. אתה נכנס לבית שהרבה פעמים הוא בעייתי, היא כל סופה קטנה, זה המון המון כסף עולה לתקן את זה, אם אתה משקיע 20-25 אלף דולר, ופתאום יש לך 2,000 דולר להשקיע, זה 10% מההשקעה שלך כמעט. אז תחשוב מה זה עושה מבחינת התשואה, אוקיי, רגע, זה לא חשבנו. צריך פשוט לקחת את זה בחשבון, לא אמרתי לו לעשות, פשוט להבין את הפקטור הזה. אז רגישות בתנודות היא הרבה הרבה יותר גבוהה בעסקאות שהן מוגבלות בתקציב. אוקיי? נושא של מחיר שוק וליווי. הרבה חברות שיתנו לכם עסקאות זולות, קשה להם ללוות את העסקה הזאת, להיות איתכם כל הזמן, הם די יגבילו את זה בחוזה ויגידו לכם, אין בעיה, אנחנו נהיה איתכם, אבל יהיה להם קשה לשלוט בעסקה הזאת, כי זה אזורים מאוד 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 רגישים. אוקיי? ודבר שני זה נושא של איזה מחיר אתם קניתם ב-20 אלף דולר, איפה הרווח? הם צריכים להרוויח. ורוב הסיכויים שהם לא ירוויחו 10%. 10% צריכים, יש להם הרבה עבודה, ללוות חבר'ה, משקיעים ובטח ישראלים, זאת עבודה. וצריך לתת עבודה כמו שצריך אם אתה רוצה שאנשים יישארו איתך. אוקיי, מי כמוך יודע את זה, אתה רוצה את האנשים איתך ליווי, וזה שעות על גבי שעות, ימים על גבי ימים, וזה גם שנים שאתה נשאר עם בן אדם, אתה רוצה אותו איתך. נכון. אוקיי? אז אתה אומר, אוקיי, בן אדם קנה נכס ב-25 אלף דולר, הוא בטח הרוויח את ה-3,000 דולר. בין אם זה הוא אומר ובין אם זה לא אומר, אוקיי? גם להם יש דרכים להסתיר את זה. אנחנו לא נכנסים לזה כרגע. אז אתה אומר, אוקיי, אז בעצם קניתי נכס שלהם, גם אומר, הנכס הוא במחיר השוק, כמה אני יכול למכור אותו אם אני רוצה להיפטר, ולא פחות חשוב, אם אני אוכל למכור אותו. אזור כזה, לא תמיד קל למכור אותו. אז קניתי ב-25, יכול להיות שאני צריך למכור אותו ב-15, שאני בלחץ. אוקיי, מאוד מאוד חשוב להתייחס לנושא הזה. והדבר האחרון זה הנושא של השכירות. אוקיי? שכירות בעצם זה הנכס המניב. זה הדבר החמישי, ונקרא לזה האחרון בתוך הסיכונים, זה כמה שכירות אתם יכולים לקבל, ובאזורים שהאזורי פשע מאוד מאוד גבוהים, קשה מאוד לדעת את השכירות, כי היא מאוד לא יציבה. בן אדם שקשה לו לשלם, זה מתקשר לכל החמשת הסיכונים האחרונים, אבל לאוכלוסייה, לסביבה, קשה לו לשלם. אז אתה יודע, אתה פחות או יותר שכירות שאתה אמור לקבל, אתה לא יודע אם כל שני וחמישי לא יתחייף לך דייר, אתה לא יודע, אוקיי, נכנסנו לשכירות שהמדינה משלמת, אז המדינה עושה חוקים להגן על זה, ויש מקומות שבאמת החוקים הרבה הרבה יותר טובים מפעם, דרך אגב.
אבל הרבה פעמים המדינה, אוקיי, דייר הרס את הבית, כי זה דייר לא טוב, בסדר? אז הוא יצא מהבית, ועכשיו תביא דייר אחר, אבל בוא תשפץ את הבית ב-3,000-4,000 דולר, אז כל הזכורות שלך הולכת לפח. אז הוא לא משלם לך את זה. אז אני אומר, בסופו של דבר, כל הדברים האלה מתייחסים לכל החמשת הפרמטרים, ארבעת הפרמטרים הקודמים שדיברנו עליהם, ובעצם, אני לא אמרתי לא לעשות את זה, צריך להבין את זה. לא פעם משקיעים, אני אגיד להם, אוקיי, יש לכם 120 אלף דולר, בואו נחלק את זה ל-60 ו-60. אבל ברגע שאתם מגיעים לתקציב של 50 אלף דולר, לפעמים עדיף ללכת על נכס טיפה יותר טוב, עם צורה טיפה יותר נמוכה, אבל יש לכם הרבה יותר שקט בהשקעה. הרעיון זה באמת לעשות את זה חכם, ואתה יודע טוב מאוד לעשות את הניתוחים האלה, זה לשבת, להבין את ההשקעה, למה אתה נכנס את הסיכון ואת הסיכוי, ואז אתה באמת יכול לבחור נדלן בצורה שקטה. טוב, אז עכשיו באמת מעניין אותי לדעת, אם יש לך משקיע שמפחד להשקיע בגלל התקציב המוגבל, מה אתם ממליצים לעשות? אוקיי, קודם כל לא עושים השקעה בלחץ. מאוד מאוד חשוב. ועושים את ההשקעה עם הבנה. וזה אחד הדברים שאנחנו עושים, ואתה מאוד מאוד אוהב את זה וטוב בזה, זה הנושא של הניתוח של העסקה. ומה שדיברנו על סחירויות, על מחיר שוק, על נושא של סביבה, על נושא של אוכלוסייה, לקבל את המידע הזה, לשבת להבין לאן נכנסים בהשקעה, מה ההשקעה שאנחנו מקבל, מה הסיכון של ההשקעה הזאת. ואם אתה נכנס, תבינו, זה נדלן, זה אנשים, יכולות להיות תנודות, אבל תיכנסו בהבנה, ואם תיכנסו להבנה, רוב הסיכוי שיהיה לכם בסדר. מצוין חברים, אז בעצם דיברנו פה על כל הנקודות שיש לשים לב אליהם כמשקיע מתחיל, במיוחד שיש לך תקציב מוגבל. אני אלברט. אני יונתן. ואנחנו בוחרים נדלן.